היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא יואל. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת מה אתם רוצים לאחל? בואו תאכלו לסבא יואל. מה אתם רוצים לאחל לסבא יואל? שירקות וחיבוקים ואתה סבא הכי טוב ומה אתה רוצה להגיד? ואני רוצה לאחל לאבא שלי יום הולדת שמח עד 120. תמשיך להיות אבא, סבא, מדהים כמו שאתה. תהיה בריא, שזה הכי חשוב, ושתמיד תחייך ותהיה מאושר.